שלום לכן, לילה טוב, כאן חדשות הלילה. אנחנו פותחים ביחד שבוע ושנה חדשה, כרגיל, בתנופה ובלי שיקולי אגו. הנה הסיפורים הגדולים של מהדורות הערב של 8. מיד אחר כך נצא לדרך משלנו. נתחיל כאן בחדשות הערב, חשף גל ברגר שחמאס מינה את דוקטור עלי אבו איסאם לשגריר הארגון במוסקבה. כן, לאחרונה פועל האיש בבירת רוסיה לתיאום בין חמאס לבחירים בממשל פוטין. בשבוע שעבר הוא השתתף בפגישה בין בחירי חמאס לראשי משרד החוץ המקומי. פעם ראשונה שחמאס מציב נציג רשמי במדינה שאינה מדינה ערבית. בחדשות 10 דווח שדן שפירו עד לא מזמן, שגריר ארצות הברית בישראל, יזומן אחרי החגים להעיד בתיק 1000, תיק המתנות. שם בין היתר חשוד ראש הממשלה נתניהו שפעל מול הממשל האמריקני להחזרת ויזת העבודה עבור חברו, איש העסקים ארנון מילצ'ן. לפי ברוך קרא מהערב, ההחלטה לזמן את שפירו למתן עדות התקבלה בתום לבטים רבים ולאחר בקשת אישור לכך ממשרד החוץ בוושינגטון. ובחדשות 2 דיווח גיא לרר על תלונה שהוגשה הערב במשטרה נגד זמר מפורסם. ועכשיו אפשר להגיד נגד הזמר שלמה גרוניך. תלונה על תקיפה מינית והטרדה של נערה. הוא אמור לקבל בקרוב פרס מפעל חיים ממשרד החינוך. מיד נביא את כל הפרטים. אבל עוד לפני כן, הנה הכותרות שלנו. חדשות הלילה. הימין הקיצוני חוזר לפרלמנט הגרמני. האם הקנצלרית מרקל תוכל להרכיב קואליציה בלי חברי המפלגה שרבים מגדירים נאצים בחליפות? מסתמן, המשטרה תאסור על חסימות כבישים על ידי ארגוני הנכים. בינתיים, בהסתדרות גוברים הקולות נגד תמיכתו הרפה של היושב ראש ניסנקורן במאבק. עבר שעומד חסר עודים וחודף בלי מים כאלה לפנים פה מחוץ להסתדרות. חברת החשמל שוקלת לטבוע את מונופול הגז בעקבות התקלה שהופכת את ייצור החשמל למזהם ויקר יותר. הספורטאים האמריקנים נגד הנשיא טראמפ, הם קוראים לו אבל והוא לא נשאר חייב. גם עמרי כספי נוקט עמדה. They need to bring people together and what he's creating a divide between the people. וכדורים פורחים, טיולים ואוכל מקומי. פסטיבל שהחל היום במרכז סין מראה את הצדדים הכי יפים בצד השני של העולם. לראשונה מאז 1945 הימין הקיצוני חוזר לפרלמנט הגרמני. מפלגת AFD, האלטרנטיבה לגרמניה, השיגה 13% מקולות הבוחרים בקלפי. הבוחרים גם העניקו לאנגלה מרקל קדנציה רביעית בלשכת הקנצלרית, אבל גם סיבכו לה, אולי לא רק לה, את החיים הפוליטיים. Große neue Aufgabe vor uns, das ist der Einzug der AfD in den Deutschen Bundestag. Und wir werden hier eine ausführliche Analyse vornehmen, denn wir wollen die Wählerinnen und Wähler der AfD zurückgewinnen durch Lösung von Problemen, durch Aufnehmen ihrer Sorgen, auch ihrer Ängste zum Teil, aber eben vor allen Dingen durch gute Politik. נאמר עכשיו לילה טוב לשליחתנו לברלין, אנטוניה ימין, שלום לך. עוד מעט נדבר על ה-AFD, קודם כל, איך תראה הקואליציה החדשה של מרקל? כן, טוב, רומי, אז בעצם לפי התוצאות העכשוויות, למרקל יש רק שתי אופציות כשזה קשור בעצם לקואליציות, וזה באמת האופציה הראשונה, שזה בעצם ללכת עם ה-SPD, עם היריב שלה, מרטין שולץ, ובאמת בעצם להקים קואליציה גדולה ככל שניתן. זו קואליציה שהייתה כאן בגרמניה גם בארבע השנים האחרונות. והאופציה השנייה, שזו כנראה האופציה שתקרה בסופו של דבר, זה קואליציה ג'מייקה. למה ג'מייקה? זה בעצם על שם הצבעים שלה, שחור, ירוק וצהוב, שמסמלים כמובן את המפלגות שיהיו חברות בה, מפלגת הצדאו, מפלגת השמרנים של מרקל, מפלגת הירוקים ומפלגת ה-FDP. צריך לומר, ממש כחצי שעה, שעה אחרי פרסום התוצאות הראשוניות, ה-SPD יצאה בהצהרה די דרמטית ואמרה כי היא לא מתכוונת לשבת בקואליציה יחד עם מרקל. היא הולכת להיות המבוגר האחראי בעצם לשבת באופוזיציה כדי שה-AFD, מפלגת אלטרנטיבה לגרמניה, אותה מפלגת ימין קיצוני, לא תהפוך להיות יושבת ראש האופוזיציה. כן, אין ספק שהמפלגה הימנית קיצונית, אלטרנטיבה לגרמניה, עשתה פה היסטוריה, חשוב לדבר על זה.
נכון מאוד רומי, בעצם המנצחת הרשמית של הערב הזה זה כמובן אנגלה מרקל, אבל המנצחת האמיתית של הערב הזה היא ללא כל ספק מפלגת ה-AFD, מפלגת אלטרנטיבה לגרמניה, מפלגת הימין הקיצוני הראשונה שנכנסת לבונדסטאג הגרמני מאז מלחמת העולם השנייה. בעצם מדובר במפלגה שהצליחה לגרוף כ-13% מן הקולות, מדובר בהישג מאוד מאוד משמעותי, מפלגה שעד לפני כמה שנים אף אחד בכלל לא עז לבחור בה, אחר כך ככה לאט לאט הצליחה להיכנס לבתי הנבחרים המדיניים, להרי המדינה בגרמניה, והיום באמת מצליחה להיכנס לבונדסטאג. בוא נשמע את הדברים של מועמדת ה-AFD אליס ויידל רגע אחרי פרסום התוצאות. Die AfD wurde gewählt wegen der Inhalte, für die Positionen, für die Menschen, die uns jetzt hier Vertrauen gegeben haben. Und das Erste, was wir tun werden, ist das erste Versprechen einzulösen. Wir werden den Untersuchungsausschuss Angela Merkel initiieren. כן, זה הערב בגרמניה. תודה רבה לך, אנטוניה. עכשיו לדיווח שהתחיל בחדשות 2 על תלונה שהוגשה הערב נגד הזמר והיוצר שלמה גרוניך. התלונה היא על תקיפה מינית והטרדה כלפי נערה. אותה נערה, כיום בגירה, גם שלחה מכתב לשר החינוך בנט, בבקשה שיבטל את הענקת פרס מפעל חיים ליצירה יהודית, פרס שתוכנן להיות מוענק מחר לגרוניך בטקס חגיגי. לפי הדיווח של גיא לרר, במכתב ששלחה מתלוננת גם לשר בנט, היא תיארה כיצד כנערה היא זומנה להיפגש עם גרוניך, אבל הוא, אני מצטטת, הכניס אלמנטים מיניים שהיו לגמרי לא במקום, כך היא כתבה. ואז היא מתארת כיצד, ושוב אני מצטטת, במפתיע כינח בנגיעה באזור החזה שלי באופן משפיל. אותה רייש פרסמה את הפרטים האלה בחשבון הפייסבוק שלה כבר לפני כשבועיים, ובעקבות זאת לדבריה צפה שורה ארוכה של תלונות בעלות אופי דומה. כתב התרבות כנוב ראובני מעדכן שבמשרד החינוך מסרו ממש לפני דקות אחדות שבעקבות הפרסום הזה הנושא נמצא בבדיקה. מגרוניך עצמו לא נמסרה תגובה עדיין. לשאר החדשות, התקלה באסדת תמר לא תוקנה היום. בהתחלה חשבו שזה ייקח 24 שעות. היום מעריכים שהתקלה לא תיפטר עד יום חמישי לפחות. אז חברת החשמל מפעילה מתכונת חירום כדי לספק את מלוא הביקוש לחשמל. כלומר, הפעילו חלק מהיחידות הפחמיות, העבירו את מרבית יחידות הייצור שפועלות בגז לסולר. צח שפיצן, כתב הכלכלה, כאן מוסיף שבחברת החשמל שוקלים להפעיל את מנגנון הפיצוי מול מאגר הגז תמר. במילים אחרות, מנסים להפחית את התשלום שאנחנו הצרכנים נשלם בעקבות התקלה. אל דאגה, אנחנו נשלם על זה, אבל אולי פחות. שר האנרגיה יובל שטייניץ התראיין אחר הצהריים לאסתי פרז בכאן רשת ב'. הוא כמובן הסביר שהתקלה הזאת היא הוכחה לנחיצות בקידום מתווה הגז. אבל פרז שאלה אותו גם על תיק 3000, תיק הצוללות. היום החליט בגץ לדחות על הסף את העתירה שדרשה לזמן את ראש הממשלה נתניהו לחקירה בהזהרה בתיק הזה. השר שטיינץ, שארבעה ממקורביו נחקרו בפרשה, טען בשיחה ברדיו עם פרז שקיבל את הידיעות על החשדות בהפתעה. הפרשה הזאת הדהימה אותי וגם הציבה אותי מאוד. אבל אני מקווה שבסוף היא לא תהיה כצעקתה. אני לא ראיתי, ואף אחד אחר לא ראה או לא הצביע על שום סימן, ומעבר לזה אני לא רוצה להתייחס כרגע. אני לא פרשן, כל מה שאני יודע זה מהתקשורת, וניתן לרשויות אכיפת החוק למצות את חקר האמת. לא רק מי שעמד היום בפקקי הענק של מחאת הנכים, בכלל מי שעוקב וכואב את המאבק הזה, כולנו הרגשנו בעליית המדרגה היום במאבק של הפעילים. ובתגובה הודיעה ערב המשטרה על שינוי מדיניות. המשטרה הודיעה שלא תסבול יותר חסימות כבישים ותתחיל לאכוף את חוקי התנועה. המארגנים לא מתרגשים. נופר משה, כתבת הרווחה כאן, מסרה מפי המארגנים שהמחאה תימשך כרגיל. יימשכו החסימות. במקביל, יושב ראש ההסתדרות, אבי ניסנקורן, הכריז הבוקר על פתיחת קמפיין תמיכה במאבק הנכים. בתוכנית קלמן ליברמן, בכאן רשת ב', הוא אמר, אם נצטרך, יהיו עוד צעדים. אבל לא פרט. צח שפיצן הראה מוקדם יותר הערב את האנשים בהסתדרות שאומרים שהיושב ראש עושה מעט מדי ומאוחר מדי בסיפור הזה. קרתי מאוד לראות את העברים מפגינים פה בחוץ,
את הנכים וגם עברים מפגינים פה בחוץ ולא נותנים להם להיכנס, ואז שני עברים, אחד עם כלב ואישה עם מקל, אריה ורותי, שהם עברים, רואים שהם עברים, יש להם כלב ומקל, פתאום הם חוטפים דלי מים קרים, הם עברים. תחשבו מה זה עיוור שעומד חסר אונים וחוטף דלי מים קרים לפנים פה מחוץ להסתדרות. נציגי הנכים קבעו להיפגש ביום שלישי הקרוב בלשכת ראש הממשלה עם פרופסור אבי שמחון, שמחון שעומד בראש הוועדה להעלאת קצבאות הנכים. מחר יהיה יום גורלי בהיסטוריה של העם הקורדי. נגד כל הסיכויים, אחרי שנים ארוכות של התכוונות, 25 מיליון קורדים אמורים ללכת לקלפי, להכריע שם במשאל עם, האם להכריז על מדינה עצמאית, קורדיסטן. כל המדינות הרלוונטיות מתנגדות. בבגדד אומרים שהמשאל שמתקיים בשטח עיראק למעשה אינו חוקתי. השכנות, טורקיה ואיראן, שגם להן מיעוטים קורדים גדולים, חוששות שהצבעת כן תוביל לחיזוק תנועת ההיפרדות גם אצלן. האיראנים אפילו ערכו היום תמרון צבאי גדול בגבול עם עיראק. ארצות הברית מרחוק מזהירה מערעור המצב השברירי גם ככה באזור בעקבות תוצאות משאל העם הזה. הקורדים מבחינתם לא מוכנים לוותר. بو سربخوی کردستان ابی آماده بین بو همو باجک چون که ما لبردم دوریانه کین یا جیانی بندستی حال ده بجیرین یا جیانی سربستی و سربخوی עכשיו הסערה החדשה של מירי רגב. הפעם רגב נגד השחקן מוחמד בקרי. השרה רגב דורשת להעמיד לדין את בקרי שאמר שהניסיונות לנורמליזציה עם האויב הציוני משקולים לבגידה, מדובר במעשה מביש ובלתי מתקבל על הדעת. הוא צוטט בעיתון לבנוני. רגב שלחה מכתב בנושא ליועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט היום. הוא עוד לא הגיב עד לשעה זו על הבקשה שלה להעמיד את בקרי לדין. כתב התרבות כאן נוב ראובני שוחח היום עם בקרי עצמו, שהסביר את עמדותיו ולא חסך שבטו מרגב. אני עומד מאחורי הדברים שאמרתי. מה שאמרתי התייחס לציונות כתנועה גזענית, לא נגד ישראל, נגד הציונות בעצמה. אני לא מופתע ממשהו לא תרבותי שיוצא מפיה מאז שהיא מכהנת בעצם, כשהיא משתלחת בצורה לא מתורבתת כנגד כל אדם שיש לו קצת מצפון ומצהיר על כוונותיו למען שלום אמת. מעניין איך רגב הייתה מתמודדת עם הסיטואציה הבאה. זו ההסתבכות החדשה של הנשיא האמריקני טראמפ. הפעם כוכבי ה-NBA וה-NFL, ליגת הפוטבול האמריקנית. וזה יורד לפסים נמוכים, ממש בסגנון של טראמפ. אפילו סטיבי וונדר, אחד המוזיקאים הגדולים בזמננו, עולה להתקפה. Tonight, I'm taking a knee for America. לילה טוב לאודי הירש. אהלן. חבר המערכת שלנו, אחר כך הוא הוסיף גם את הברך השנייה, סטיבי וונדר. כן. בוא תתקצר לנו את הסיפור. טוב, יש פה איזו סערה מושלמת של שני דברים שמשתלבים ביחד למשהו מאוד גדול שתופס את הכותרות הראשיות בעיתונים, באתרים האמריקאים, מהדורות החדשות, ספורט. קודם כל, יש שחקן פוטבול שם קולין קפרניק, שבעונה שעברה נהג לכרוע ברך בזמן ההמנון כמחל אלימות נגד שחורים. טראמפ בנאום שהוא לפני יומיים מכנה אותו son of a bitch, אם יש ילדים מול המסך לא נתרגם את זה, וקורא לפטר אותו למרות שהוא כבר פוטר, אותו ואת חבריו שנוהגים כמו, וגם Golden State Warriors, אלופת ה-NBA, התחילה את האימונים וכבר הם רמזו בעבר שהם לא יגיעו לביקור הרשמי אצל טראמפ המסורתי, ועל ההתחלה של מחנה האימון, סטף קרי, כוכב של הקבוצה, מצהיר שוב, טראמפ תוקף אותו חזרה ונהיית מלחמת עולם. כל הספורטאים פחות או יותר נגד טראמפ בטוויטר, טראמפ מגיב להם. ואנחנו רואים שבעוד משחקים, השחקנים השחורים בזמן ההמנון קוראים... מה שקורה הערב, שמה שטראמפ הסיק, שכולם קוראים בערך, אחד מבעלי הקבוצות עמד עם שחקניו בשולב, קבוצה אחת, הפיטסבורג סטילרס, קבוצת פוטבול, בכלל לא עלו, נשארו מחאה בחדר הלבשה בשלב ההמנונים, כלומר, טראמפ כמיטב המסורת משיג את ההפך, אולי זה מה שהוא רוצה. בוא נראה את הדברים שטראמפ אמר וגרמו להם לרדת על הברכיים. Wouldn't you love to see one of these NFL owners, when somebody disrespects our flag, to say, get that son of a bitch off the field right now, out, he's fired. He's fired!
כן, הוא נהנה מזה מאוד מאוד. ויש מסור, שתי מסורות מנוגדות בספורט האמריקאי. המסורת של מוחמד עלי, וגם הצנים ב-68 באולימפיאדה, של שהרימו את האגרוף והושעו נגד, גם נגד אלימות נגד שחורים, מוחמד עלי נגד וייטנאם. והמסורת השנייה של מייקל ג'ורדן, כוכב הכדורסל הגדול בכל הזמנים, שבשנת 90 אמר באופן משהו שנכנס למיתולוגיה, שהוא לא יצא נגד מועמד אנטי שחורים ובעד מועמד שחור בבחירות בצפון קרוליינה, כי גם רפובליקנים קונים נעליים, והוא כמובן היו את הנעלי אייר ג'ורדן שהוא פרסם. לשחקנים של ימינו אין חוזה עם נייק? אז כמה דברים, קודם כל יש חוזה ענק, אבל השחקנים היום, קודם כל הם מרוויחים הרבה יותר כסף מה שג'ורדן יסתכר בקבוצה שלו. סטף קרי למשל, יש לו מזכורת של 40 מיליון דולר בשנה, ולמרות שיש לו חוזה עם אנדר ארמור, הוא לא תלוי בהם למחייתו באופן מוחלט. וגם אמריקה כל כך, גם יש להם את הרשתות החברתיות שהם מביאים את עצמם, והם כבר לא תלויים בדוברים או יחצנים. מאוד קשה להתאפק כשאתה ברשת החברתית, אז אתה באמת מביא את הדעות שלך יותר בקלות. וגם אמריקה היא פשוט חצויה לשתיים. אמריקה שלהם, של השחקנים, אמריקה השחורה, הליברלית, היא אמריקה שלא, היא לא תראה בעין יפה שתיקה, אז הם מרגישים בנוח לבוא ולהגיד מה שהם חושבים. שאלתי קודם, מעניין איך מירי רגב הייתה מתמודדת עם הסיטואציה, מעניין גם איך הספורטאים הישראלים התמודדו עם סיטואציה דומה, ואני חושבת שעומרי כספי נותן לנו איזושהי הצצה לתרחיש. כן, עומרי כספי, אני לא חושב שנשארה לו ברירה, הצטרף לגולדן סטייט, גם נמצאת בסן פרנסיסקו, באוקלנד, מקום ליברלי, וגם קבוצה שמייצגת ערכים ליברליים, ועומרי כספי הצטרף לערכים הליברליים האלה באופן מאוד נדיר לספורטאי ישראלי. The number one job of a president is bring the people together and to realize that it's a one thing, all of us together, and he's the one that the people chose to be at the top, but he needs to bring people together, and what he's creating a divide between the people, and you know, anti-Semitic, you know, all over the country, and racism and all that, that hurts. אודי הירש, חבר המערכת, תודה רבה לך. תודה. לילה טוב. זה הזמן לפתוח יומנים, מהיום למחר, מה צפוי לנו ביממה הקרובה, הכנו לכם לוח אירועים. ב5:30, הכרזה על מחדש רמון כשמורת אור כוכבים בינלאומית. זה תואר שניתן לו לאחר כמה שנים של מסע ומתן מול ארגון אמריקני בינלאומי שעוסק בעניין. International Dark Sky Association, הוא מכריז על אתרים ברחבי העולם שמשמרים את שמי הלילה, מראים את הכוכבים באור טבעי, בלי הפרעות. המטרה היא כמובן גם להגדיל את התיירות לשם ולהבטיח את שימור המחדש הזה. באותה שעה 5:30 בירושלים, הפגנה בסמוך לביתו של ראש העירייה ניר ברקת של תנועת סחור. שתיבות צדק, חופש, חינוך ורווחה. הם מפגידים נגד ההסכם שחתם ברקת עם מנהיגי הציבור החרדי, הסכם שלדבריהם יחזק את אחיזת החרדים בכמה שכונות בעיר, כמו שהם מכנים את זה. הפגנה מחר גם בתל אביב ב-6 מול קריית הממשלה, עמותת רוח המזרח שדורשת מהמדינה להכיר בפשע חטיפת ילדי תימן, המזרח והבלקן. במהלך ההפגנה יוקראו העדויות המצמררות של ההורים שמספרים שילדיהם נחטפו. סרט ימי תשובה, ב8:30 בערב פרנסי ירושלים מזמינים את התושבים והמבקרים להגיע לחיקה ספרה, להשתתף שם בתפילות ופיוטי סליחות. ואיזה מזג אוויר צפוי לכל זה מחר? הנה. התחזית משודרת בחסות. התותבות זזות לכם בזמן האכילה והדיבור? קוקידנט פלוס. משחה להצמדה חזקה לשיניים תותבות. קוקידנט פלוס. תנורים זה עלם, וגם מזגנים ומקררים. בקיצור, מכשירי חשמל זה עלם. אז מה שהיה היום הוא שיהיה גם מחר, ובימים הקרובים ימשיך להיות בהיר עד מעונן חלקית, טמפרטורות רגילות לעונה, לא רע, שימשך ככה בינתיים. התחזית משודרת בחסות. התותבות זזות לכם בזמן האכילה והדיבור? קוקידנט פלוס. משחה להצמדה חזקה לשיניים תותבות. קוקידנט פלוס. תנורים זה עלם, וגם מזגנים ומקררים. בקיצור, מכשירי חשמל זה עלם. יש לנו עוד כמה דברים חשובים לספר לכם, אבל עכשיו בואו נעצור ונראה מה מתכננות לנו להמשך הלילה. שפרה קורנפלד ודנה הרמן, שלום, לילה טוב במועדון תרבות. לילה טוב, רומי, הלילה אצלנו במועדון תרבות שני סופרים שהצליחו לחזור אחורה בזמן ולכתוב ספר יחד על נערים בתחילת שנות ה-90. שתי המשימות האלה לא ממש פשוטות. נדבר גם על סדרת הרשת חמושות. אחת מהן תהיה כאן באולפן. אנחנו ננסה להבין מי הנשים האלה ואת הבחירה להציג אותן באור כמעט רומנטי. בעייתי משהו, גם קוריאה הצפנית והזמרת סופי צדקה. הרבה דברים מעניינים הלילה. 11:25, תצטרפו אלינו. בהחלט.
עכשיו אני רוצה להזמין אתכם ואתכן לדיונים שלנו מאחורי הקלעים, וגם להסביר למי שהתעניין למה אני עושה את זה. שלום לכן, כאן חדשות הלילה. שלום לכן, לילה טוב. שלום לכן, כאן חדשות הלילה. שלום לכן, שלום לכן, שלום לכן, כאן חדשות הלילה. אנחנו סיימנו את חלקנו ביום שלכם, אנחנו זמינות כל הזמן. שלום לך, רות אלמגור המון, יועצת לשונית כאן בתאגיד השידור הישראלי. שלום גם לך, רומי. אז אני רוצה לשאול מה הבעיה, אבל בוא נלך ישר למכתב התלונה שהתקבל במערכת לפני כשבועיים, ותגידי לי מה דעתך, את גם קיבלת אותו. זה במייל, כמובן, הכותרת הייתה תקלה בחדשות הלילה. בתחילת התוכנית נופלת טעות, המגישה פונה בלשון רבים, שלום לכן, בתיה לנקבה, וכן פנתה בלשון רבים לצוות החדשות, בלשון נקבה, סמוך ובטוח אני שיש לפחות גבר אחד במערכת הפקת חדשות הלילה, ראוי לציין שאין זו עברית תקינה, כתב לנו אחד הצופים. רות, מה את אומרת? כן, תראי, נכון, אין זו עברית תקינה, זאת אמת, כלומר, השאלה, מה זה באמת עברית תקינה? אנחנו מחפשים במקורות שלנו, נכון? אנחנו הולכים למקורות, למשל, הפרשה שקראנו בשבת, פרשת האזינו, משה מעביר את השרביט ליהושע, והוא אומר לו, אתה תביא את בני ישראל אל הארץ אשר נשבעתי להם. בני ישראל לא אומר בני ובנות, בני לוחשן בנות, בנות, לא אומר בנות כדי להפלות אפליה מתקנת, כמובן. לעומת זאת, כשבנות ישראל מתנות לבת יפתח, הגלעדי שעומדת להיות לעלות קורבן, אז אומרים מימים ימימה, תלחנה בנות ישראל, תלחנה בנות ישראל לתנות לבת יפתח הגלעדי. כלומר, המקרא בעצם יש שלושה מצבים. יש מצבים של רק גברים, ברור שתינקט לשון זכר. כן. יש רק נשים. יש קהל מעורב. יש קהל מעורב. עכשיו, הפועל הכללי, בכלל בשפות השמיות, לא רק בעברית, זה גם בערבית, הפועל הכללי הוא פועל בזכר, לא רק הפועל, התואר. כן, כשאנחנו אומרים סטודנטים, אנחנו מתכוונים לסטודנטים ולסטודנטיות. עכשיו, זה נקרא אגודת התאחדות הסטודנטים. אבל יש מקרים אבסורדים שגם מצוטטים באתר של האקדמיה על כך שגם בבית יולדות תחולק חוברת הדרכה לאיך יולדים. יולדים, נכון. שאלה מצוינת. אני חושבת שזה מצוין. תראי, פה זה כבר, זה שימוש אחר. זה לא כמו שלום לכם, שלום לכם, ולא כמו הסטודנטים הולכים, הולכות. זה סיפור אחר. זה מין פועל כללי כזה, כן? איך עושים? אני ניסיתי לדמיין לפני השידור, מקית בוועד 12, כן? שעומדת לפני טירוניות. כן. אני אלמד אתכם איך עושים את זה. היא לא תאמר, אני אלמד אתכם איך עושות את זה. זה לא לעניין. אבל למה לא? מפני שהפועל הכללי, זה בכלל אפילו לא, זה עוד שלב אחד מעל העניין הזה. זה לא להגיד, הם עושים, הן עושות, ולהגיד בתור אפליה מתקנת, הם עושות. אבל את חוזרת לימי המקרא, כשאנחנו ב-2017, והעולם השתנה, אנחנו כבר לא רק עזר כנגדו. לא, לא, לא. כשאנחנו מחליטות וקובעות, אנחנו לא רק היצור הנלווה לגבר. נכון, רומי. אז גם היצור הסתמי, הכללי, ראוי להיות אישה, לא? בלי לספור כמה אנשים, כמה צופות יש בקהל. אני באמת אינני רואה את הקשר. אני רוצה להרים ראש, אני רוצה להיות שווה לגבר. זאת השאיפה של הפמיניסטיות צריכה להיות אמיתית, רצינית, לא להתחיל לשרש את הלשון ולהגיד, או, נפנה למאזינים בלשון נקבה, ובזה ניצור אפליה מתקנת, ואז נרשבות לגברים. אני מאמינה שהשינוי מתחיל בלשון, שזאת חלק מהתרבות שלנו. ברגע שנדע איך לדבר, זה ישפיע. בדקתי גם עמדה פדגוגית בנושא, ואת יודעת שבכיתות שבהן המורים תורכים לדבר בלשון נקבה, גם אל הילדות שנמצאות בכיתה, ההצלחה של הילדות במקצוע הנלמד מוכחת. הן מרגישות שיש להן מקום ללמוד, זה יוצר מרחב שוויוני. אלה מחקרים מוכרים בתחום הזה. אני קצת מפקפקת בתוצאות של דבר כזה. איך באמת בדקו? אני אראה לך אותם אחר כך. איך באמת בדקו את העניין? זה לא כל כך פשוט לבדוק. למה? מבחנים זה דווקא די קל. גם אפשר לשאול איך המורים מרגישים, ומה שבטוח. איך מרגישים זה משהו אחר, כן? אבל לקחת כיתה אחת שדיברו בזכר, וכיתה ממש שוות הצלחה, שוות רמה, ולדבר אליה בלשון נקבה, ואז לבדוק. קצת קשה לי להאמין. בוא נראה איך הדיון שלנו הגיע גם לכנסת, ויש מישהי שמנסה להוביל שינוי. נכון, אנחנו יודעים. נראה. אני סבורה, אני מקריא פה בשם שרת המשפטים, חברת הכנסת מיכאלי, אני סבורה שיש להתנגד אף לגופה של אותה הצעה. האקדמיה עומדת על זכותה להיות סופר פטריארכלית עד הסוף אמר,
ואני חושבת שאני לא צריכה לדבר את עצמי בלשון זכר. אנחנו לאט לאט מצליחות לקבוע את גורלנו, להיות בעלות על גופנו ועל הזכויות שלנו יותר ויותר, וחלק מזה היא הזכות להשמיע את הקול שלנו בגוף רבות. אני חושבת שהשיח הזה מציף בעצם את יחסי הכוחות שקיימים בחברה שלנו בין גברים לנשים, שנתוגמלים הרבה יותר, למרות שאנחנו אפילו הרוב כאן בחברה הנשים, ובכל זאת צריכות לעמוד בשקט ולהקשיב כשהם מדברים אלינו גם בקהל מעורב ומשתמשים בלשון זכר. אני חייבת לומר לך, רומי, אני כמובן מאוד מאוד בעד שוויון של נשים, ואני מוכנה להצטרף לכל תנועה שתלחם לשוויון נשים, אבל אני אשים את העברית בצד, אני חושבת שזה פתטי אפילו. את יודעת מה? בואי אני אתקוף את זה בצורה אחרת. איזה כיף לנו, כמה טוב לנו, שלנו יש צורה משלנו. זאת אומרת, יש צורה כללית שהיא צורת הזכר, ולנשים צורה מיוחדת. אני חושבת שיש בזה אפילו משהו יפה. את יודעת מה? מכבד. אלה מילות הסיכום שלך. אותי מעניין גם לשאול אותך וגם לשאול בעיקר את הגברים, ואולי אפילו את הצופה שכתב לנו, מה זה גורם לו להרגיש כשמדברים אליו בלשון נקבה? למה זה מפריע לו בדיוק? מה מעורר את זה? ואולי הוא גם יוכל להבין איך אנחנו מרגישות כשפונים אלינו כך. אני חושב, סליחה, אם מותר לי עוד לומר, אני חושבת שמפריע לו נטו העניין הלשוני. העניין הלשוני בלבד. אינני חושבת שהשופט מרגיש נחות דרגה בזה שדיברו אליו בנקבה, אלא הוא מרגיש סירוס של הלשון. אז שכל אחד מהצופים והצופות שלנו ישאל את עצמו. רות אלמגור אמון, תודה רבה לך, לילה טוב. תודה רבה. ונמשיך לדבר שוב על מי מחליט על השפה שלנו. נכון. תודה רבה. מי מחליטה. לילה טוב. לא מעט דברים טובים עוברים על סין בין כסה לעשור. היום נפתח מרוץ דקר הסיני. כן, יש דבר כזה ממשך כל השבוע במדבר, במחוז מונגוליה הפנימית, צפון סין. היום מושלם מקצה ראשון, פשוט יחסית, לאורך 57 קילומטרים, אבל בימים הקרובים הנהגים יתאמצו יותר, ייסעו עוד 410 קילומטרים ביום. כך שנכונו לנו עוד כמה ימים של תמונות יפות. ואם בתמונות יפות עסקינן. תראו מה קורה לא רחוק משם, לא רחוק במושגים סינים, בסך הכל 1,000 קילומטרים. משם, בקניון הגדול, בקניון הגדול במחוז הובי, המון כדורים פורחים הועלו לאוויר, ועליהם מצלמות באיכות גבוהה. אז אם אתם במקרה מגיעים שם בימים הקרובים, במסגרת הפסטיבל, מספרים לנו, יש מסלולי טיול רגלים יפהפים, אטרקציות וגם אוכל טוב. עם התמונות האלה אנחנו מסיימים, וגם קובעות להיפגש פה מחר ב-10:30. אתם מוזמנים לצפות בנו באתר יוטיוב, באתר כאן. כל התוכניות מחכות לכם שם. לילה טוב.